שלום לפרופסור ירון זליכה. אני רוצה לדעת ממקום של מגוון אינסופי של תפקידי ניהול שעשית, כמנהל, כמנוהל, כיועץ למנהלים בכירים, מהם המרכיבים של מנהל טוב? קודם כל, הבחירה של אנשים, הראייה של האסטרטגיה לאן צריך ללכת, והחיבור שבין שני הדברים האלה. מנהל שלא יודע לבנות את האסטרטגיה של הארגון שלו, ולבחור את האנשים שיובילו אותה ויבצעו אותה בשטח, לא מגיע לשום דבר. ואת זה אתה לומד בתואר שני, בצד השיווקי, בצד הכלכלי, בצד המימוני. אתה צריך לראות איך הענף כולו עומד להתפתח, איך התחרות מתפתחת. אתה צריך ללמוד פיתוח הארגון, אתה צריך ללמוד את הפיתוח של המשאב האנושי, ואתה צריך ללמוד גם את המדיניות הכלכלית שרלוונטית למגזר העסקי או לענף שבו אתה נמצא. את כל הדברים האלה אתה לומד בתואר שני. אם היית צריך להגיד לי מהם הדגשים שאתם שמים בתוכנית ה-MBA, שמתנהלת כאן. קודם כל, כדי ללמוד אסטרטגיה, אתה צריך ללמוד את זה ממי שעשה אסטרטגיה. אז יש לנו את המרצים שבעיניי, וגם בעיני הסטודנטים שלנו, הם הכי טובים בארץ, הם מנהלים מצוינים בפני עצמם, הם יודעים ללמד, ותוכנית לימודים שכמובן מאפשרת את זה, שמה את הדגש על הפיתוח האסטרטגי, הפיתוח האנושי. כאשר אתה מנהל ובא ללמוד כבר תואר שני, אתה בא גם לחוות חוויה, חוויה שירותית, ומי שלא יודע לתת שירות של מחלקת עסקים, הוא בטח לא ידע ללמד איך עושים עסקים. וגם חוויה מבחינת הנטוורקינג, גם עם המרצים שלך וגם עם הקולגות שלך, הסטודנטים. מעבר לכך, בתואר שני, הדגש הוא על הסטודנט הבודד. איך אנחנו יכולים לקחת את הניסיון שלו והיכולות הנוכחיות שלו, ולקחת אותם צעד קדימה. כמה הלימודים כאן מכשירים את הבוגרים לשוק העבודה המודרני, המתקדם, להתמודד על תפקידים בכירים? כמה זה שייך? אנחנו רואים תהליך של התמקצעות של תחום הניהול בישראל. וכדי להצליח להסתכל מקומה אחת מעל הארגון ולראות לאן הוא צריך ללכת, אתה צריך ללמוד. זה מקצוע. ומי שלא ילמד אותו, פשוט יפסיד. פרופסור זליכה, אנחנו שומעים על המושג אקדמיה רב-תרבותית. הסבר, נמק ופרט. החברה הישראלית מורכבת מהרבה מאוד רבדים. יהודים וערבים וגברים ונשים ועולים וותיקים. מהפריפריה ומהמרכז, אבל אם אתה לא תלמד להכיר אותם, איך תעשה עסקים מולם? ולכן חלק מהקורסים שלנו מלמדים אותך גם איך לעשות שיווק מגזרי, איך המדיניות הכלכלית משפיעה על הרבדים השונים. אתה צריך להכיר את כולם ולדעת איך להתמודד עם רבדים שונים. תודה לפרופסור ירון זליכה. תודה רבה.